אני אתחיל בשתי אנקדוטות. אני חושב שאני לפחות על יד השולחן הזה אולי היחידי שנפגשתי עם חסן אל-בקורי במצרים, שהיה מיניסטר לענייני האוקף אחרי ההפיכה של הקצינים ב-1952 במצרים, ולאחר מכן, לא, זה היה ב-1986 כשהייתי ראש המרכז האקדמי הישראלי בקהיר. המפגש היה בלתי חשוב בעליל. אני הוזמנתי למפגש של הבנה בין דתות, והשתתפו בזה קופטים, יהודים ומוסלמים כמובן, ואני הייתי נציג היהודים, מכיוון שלא נשארו הרבה יהודים במצרים, אז כישראלי הוזמנתי לייצג את היהודים במפגש הזה, וזה היה על כוס קפה בבית של קופטי ישיר, שלא אזכיר את שמו. ההזדמנות השנייה או הקודמת לזאת הייתה פגישה עם חסן אל-טוראבי, שבא ללונדון אחרי שהוא סיים את הדוקטורט בפריז, ונתן הרצאה בסמינר של פיטר הולט ז"ל, בזמן שאני למדתי אצלו. ואני השתתפתי, היות וחסן אל-טוראבי גמר את סואס, עשה שם M.A. אצל אנדרסון נדמה לי, בבית הסמוך. אנדרסון היה מומחה למשפט, שעבד בקולג' הסמוך לסואס. הוא בא לפי הזמנת הולט להרצות לסטודנטים שלו, ואני בתוכם, על הנעשה בסודן. זה היה ערב ההפיכה האזרחית שהתקיימה בסודן נגד הממשל, השלטון הצבאי הראשון של איברהים עבוד, זכר צדיק לברכה. בכל אופן, אלה היו המפגשים האישיים שלי. מה שהרשים אותי יותר אצל טוראבי מאשר אצל בקורי, שהמעיט לדבר, היה האלוקוונס שלו, היכולת שלו להתבטא, גם בצרפתית אני מבין, אני לא שולט בה באותה מידה, אבל באנגלית, והיכולת שלו להופיע כג'נטלמן, איש המערב, לכל דבר. זאת אומרת, איש מאיתנו לא חשב בזה שעתיד היה לחזור לסודן שבועיים או שלושה יותר מאוחר, ולעמוד בראש הפקולטה כדיקן למשפטים של אוניברסיטת חרטום, שהוא יהפך לאחד מהוגי הדעות המובילים בעולם המוסלמי. אני רוצה להעיר פה עוד הערה אחת. כשפה הזכירו את ג'ון וול וג'ון אספוסיטו, שערכו יחד את האנציקלופדיה of modern Islam, נדמה לי. כך זה נקרא, יצא בקיימברידג' אוקספורד יוניברסיטי פרס. הם בחרו במנהיג, באינטלקטואל איסלאמי מכל אחת מהארצות להוציא סודן. בסודן הם לא ידעו ממי לבחור, ואז הם לקחו את שניהם, גם את טוראבי וגם את גיסו סאדק אל-מהדי, והקדישו ערכים לשניהם. היה לי הזכות לכתוב אותם, אז אני יודע את זה בוודאות. מכל מקום, זה עד כאן להיכרות. אולי עוד קוריוז אחד, כשהייתי במצרים, היה בדיוק, אני הייתי במצרים בעת שהחילו את חוקי השריעה בסודן, תחת שלטונו של נומרי. וחשבתי שזה יכול להיות נושא מעניין, רק מי אני שיכתוב על השריעה, אני לא מבין בה. אז שאלתי את חווה לצרוס יפה, זכרה לברכה, אם היא מוכנה לשתף פעולה בפרויקט מעין זה. אז היא אמרה, לשריעה לא, אבל אני מציעה לך, תפנה לאהרון לייש. כך הגעתי אכן לאהרון לייש, ואהרון לייש ואני כתבנו יחד ספר על הנושא. אני כתבתי קודם מאמר קצר שהתפרסם ב-Middle East Journal לפני די הרבה שנים, והסיבה שאני אספר לכם את זה היא הבאה.
אני אז פניתי, כשהייתי במצרים, הייתה גם ההפיכה שהדיחה את נומרי משלטונו ב-1985. והייתה שנה של ממשלת מעבר, ואחרי זה היו בחירות. אני ידעתי שטוראבי היה מהתומכים הראשיים של החלת השריעה בסודן, היה גם ראש הוועדה שתתאם את החוק הסודני לחוקי השריעה, עד הדחתו של נומרי, ואילו סאדיק אל-מאדי, שעמד בראש תנועה נאו-מאדית, מוסלמית, לא פחות קיצונית אפשר להגיד, לא רק שלא תמך בזה, אלא היה מהמתנגדים הראשיים של החלת חוקי השריעה בסודן. וכתב על זה, וגם הטיף על זה, הוא לא פרסם את זה, אבל אני ידעתי שבמסגד המרכזי של האנסר באומדורמן, הוא נשא חוטבה שמסבירה מדוע הוא מתנגד להחלת חוקי השריעה. טוב, רציתי לראות את החוטבה, אם היא ניתנת לקריאה. הכתבת של ניו יורק טיימס, בקהיר בזמנו, אישה בשם ג'ודית מילר, שלפני זה שירתה גם בארץ, הייתה ידידה קרובה, והיא שאלה אותי, I'm going to the Sudan day after tomorrow, is there anything I can do for you? He said, if you see Sadiq al-Mahdi and you have a chance, ask him that I would like the text of the khutbah in which he explains why the Ansar are opposed to the implementation of the Sharia. טוב, היא יצאה לדרכה, אני נשארתי בקהיר, כעבור כשבועיים הזמינה אותי ואת רחל, זכרה לברכה, לארוחת ערב, ותוך כדי ארוחה היא אומרת לי, יש לי פה מתנה בשלך, מסאדיק אל-מאדי. קיבלתי שקית ניילון, ובאה כל החוטבות, של סאדיק אל-מאדי, שנדמה לי נמצאות בספרייה פה באוניברסיטה, אם מישהו מעוניין בהן, שהוא נסע בתקופה הזאת, כולל החוטבה, שבה הוא מסביר, או שתיים או שלוש כאן, שבה הוא מסביר מדוע החלת השריעה על ידי איש בור ועם הארץ, כמו נומרי, זה פסול מעיקרו, ואין לזה שום תכלית, חוץ מאשר פוליטית, והוא כאיש דת, יתנגד לזה באופן הנמרץ ביותר. איך היא קיבלה את זה? היא באה אליו למשרד, לראיין אותו לניו יורק טיימס. אני אמרתי לה, שלא תגיד לה שגבי ורבוק, זה החבר הכי טוב שלי, לא בטוח שזה בחרטום של 1985 היה עוזר לה. אבל היא ראתה שלושה ספרים שלי עומדים אצלו על המדף כשהיא נכנסה. הוא היה בשיחת טלפון. והיא אמרה, I see that you have Gabi Warburg's books on your shelf. He says, oh yes, he's the best, he's the only Western scholar who really understands the answer. קיבלתי את זה כקומפלימנט, ויחד עם זה קיבלתי את כל החוטבות שלו, וניצלתי אותם בין השאר גם בספר האחרון, שגדי קודם הזכיר אותו. עד כאן לאנקדוטות, ועכשיו כמה מילים בקיצור לעניין שלפנינו. א', בין יסוד האחים המוסלמים בסודן ב-1946, זאת אומרת עוד בתקופת הקונדומיניום, לבין עליית טוראבי להנהגה ב-1964, יש תהום. בתקופת המייסדים, שהיו כולם סטודנטים סודנים, שהתחנכו באוניברסיטאות מצריות והצטרפו שם לאחים המוסלמים, ביניהם ג'מאל א-דין אל-סנהורי, אל-סאדיק עבדאללה עבד-אל-מג'יד וכה הלאה, הייתה להם קרבה רבה הן אידיאולוגית והן ארגונית לאחים במצרים, והם במשך שנים שמרו על הקשר הזה, ועדיין ב-1986 הם דרשו מהאחים בסודן להצטרף לתנועה העולמית של האחים המוסלמים שמרכזה בקהיר. אבל הם היו מיעוט קטן.
הם אף פעם לא הגיעו לאיזה רוב בולט בבחירות של אפריל 1986, שאלה הבחירות האחרונות שהתקיימו בסודן עד כה, הם זכו לכמה מאות תומכים. ואילו תורבי סחף את כל השאר. מילים אחרות, ה-old timers או ותיקי התנועה לא היו בעלי השפעה בקרב האחים. האחים בסודן מתחילתם ועד, אני לא רוצה להגיד סופם, מפני שאני יודע מהו, אבל עד עצם היום הזה אין להם קשר ארגוני כלשהו עם האחים במצרים. אני חושב שגם מבחינה אידיאולוגית הפער בין השניים הוא גדול מאוד. הדבר השני שאני רוצה לעמוד עליו הוא שאחד הדברים הראשונים שטורבי עשה, הוא נוכח לדעת שבעצם האחים המוסלמים מצליחים די בקושי לגייס תומכים בקרב בוגרי אוניברסיטאות ולאכלס את מה שנקרא בסודן ה-graduate seats. ה-graduate seats בפרלמנט הסודני, על פי החוק הפרלמנטרי שהשאירו הבריטים כשהם עזבו את סודן בראשון בינואר 1956, היה מקום ל-30 graduates. זאת אומרת, כדי להבטיח שלא כל הפרלמנט יהיה מורכב מכאלה שלא לא יודעים קרוא וכתוב, או שלא לא גמרו אוניברסיטה או לא זה, עשו מכסה מיוחדת ל-graduates, והיא הייתה בתחילה לכל מי שגמר בית ספר תיכון במעלה. לאט לאט זה הפך לבוגרי אוניברסיטאות. ה-graduate seats התחלקו בדרך כלל לשניים, בין הקומוניסטים לאחים המוסלמים, כשהקומוניסטים בדרך כלל עולים על העליונה. כאן להזכירכם, הקומוניסטים, אמציה כבר איננו אני חושב, אמציה ברם, הקומוניסטים להוציא המפלגה הקומוניסטית בעיראק, הקומוניסטים בסודן היו המפלגה הקומוניסטית החזקה ביותר והמושרשת ביותר במזרח התיכון. לא מפוצלת לפלגים כמו המצרים וכו הלאה, אלא זאת הייתה מפלגה על אישיות מאוד בריאים, אני אגב קיבלתי עליה חומר בלונדון, שהיא הייתה תחת פיקוח המפלגה הקומוניסטית הבריטית, בכלל בעולם הקומוניסטי, האימפריאליזם עבד גם כן, כך שנניח מי שרצה למצוא על הקומוניזם באלג'יריה או במקומות כאלה, היה צריך ללכת לצרפת לארכיונים לחפש. כך אני מצאתי את החומר הארכיוני על הקומוניסטים הסודנים בלונדון, והם נתנו את זה בקלות רבה מאוד, המוזר היה שחסן המוזר אולי החכם, החוכמה של טורבי הייתה לאמץ את השיטות הקומוניסטיות בגיוס הסטודנטים. הוא עשה את זה לא רק בקרב הסטודנטים, הוא אימץ את אותן השיטות גם בתוך הצבא. כשהוא היה לימים בתפקידים שונים בממשלה, עם תובע כללי או ראש ועדה זאת או אחרת, הוא הגיע להסכמים שהאחים המוסלמים בסודן יהיו מעין, סליחה על ההשוואה, קצין חינוך ראשי של הצבא הסודני, בתור מי שהיה בתור מילואימניק, קצין חינוך ראשי, אני יודע שפה זה לא הייתה תעמולה פוליטית, אבל שם זו הייתה בהחלט תעמולה דתית. והאחים המוסלמים מילאו תפקיד מרכזי בחינוך קאדרים של קצונה בסודן דפנס פורס, חיל ההגנה הסודני, כך קראו לו אז, שלימים ביצע הפיכות שונות. למשל, ההפיכה האחרונה עד כה, שבוצעה ביוני 1989, ושבה טורבי לאחר ההפיכה הזאת, למרות שכולם טוענים, כולל זה שהסריטו את הסרט שלו, אמיר וייסבורד, טוענים שטורבי היה הרוח החיה
מאחרי ההפיכה הצבאית הזאת, גם אני אגב טוען את זה, אבל אין הוכחה מוצקת לנושא הזה. ההפיכה הזאת, כן, שטורבי עמד מאחריה, בוצעה כמעט כולה על ידי בוגרי הקורסים של האחים המוסלמים בתוך הצבא, כולל חסן עומר אל-באשיר, שהוא עד היום נשיא סודן. מילים אחרות, השיטות הן אותן שיטות, הפילוסופיה היא כמובן שונה. אני רוצה לעמוד על עוד דבר אחד, היות ויש לי עוד 3 דקות, אז דברים אחרים תשאלו אותי אחר כך. טורבי באותם הימים, זה אני אומר רק בסוגריים, נשני, זה נושא אחר, היה מאוד מקושר עם הדרום. היות ובזמן הקצר שהקומוניסטים היו בשלטון, אחד השרים שלהם היה דרום סודני משבט הדינקה, לא מוסלם, והוא עמד בראש הפרובינציה הדרומית, טורבי החליט להקדיש זמן גם לאסלום הדרום וגם להפגין את הסובלנות של האחים המוסלמים כלפי אחיהם הלא מוסלמים. זה היה בשנות ה-50. בשנות ה-80 הוא שינה את דעותיו כליל, על זה אני לא אדבר. הדבר השני שאני רוצה לדבר עליו זה על הפן הכלכלי. כדי לנצח בבחירות, או לפחות להגיע לאיזשהו איזון עם תנועות חזקות, כמו התנועות האסלאמיות פוליטיות שהיו קיימות בצפון סודן, זה שתי תנועות, אחת זה הנאו-מהדיה, או האנסר, והשני זה ה-NUP, או החתמיה, שזה היה, זאת הייתה טריקה או מסדר סופי. צריך כסף וארגון. ושני אלה חסרו לאחים המוסלמים. למשל, לסאדיק אל-מאדי ומשפחתו, היו כאדמות וקף של המאדיה כל אזור האי אבא, ששם המאדי של 1881 הכריז על עצמו. ואדמות רבות בג'זירה שנרכשו על ידי סייד עבד רחמן, הסבא של סאדיק אל-מאדי, בזמן הבריטים. מילים אחרות, היה עושר בלתי רגיל, הן בידי החתמיה והן בידי האנסר. החתמיה היה הראש שלה, סייד עלי אל-מיראני. מה עשה חסן אל-טורבי? הוא החליט שוואקף יהיה לו קשה מאוד להשיג בכמויות כאלה, בתקופה כך מאוחרת, אבל הוא יכול לדאוג לכספים על ידי גיוס של אוכלוסייה של מה שנקרא גסט ארבייטר, הסודנים באזור המפרץ. זאת אומרת, הוא גייס לשורות האחים המוסלמים מאות אלפי סודנים שעבדו בערב הסעודית, בקווייט, במקומות אחרים, במשרות רמות, קיבלו כסף טוב וחיפשו דרכים איך לעזור למשפחותיהם בסודן. האחים המוסלמים, בעזרת הבנק האסלאמי על שם פייסל, העבירו את הכספים האלה כביכול לצדקה לסודן. זה הגיע למשפחות של העובדים בסודן, וב-86, כשהתקיימו הבחירות, ראה זה פלא, פתאום האחים המוסלמים מצליחים לגייס כמעט באופן טוטלי את כל ה-graduate constituency, ועל יד זה, גם קונסטיטיונצי באזורים מרוחקים שאף פעם לא היה להם שם כל אחד. קורדופן, דרפור, דונגולה, בדרום. זה היה, אני לא אומר שהם ניצחו בבחירות, אבל יחסית לכל הבחירות הקודמות, הם זכו בתמיכה סוחפת בכל רחבי סודן, עד כדי כך, כשסאדיק אל-מאדי, הקים את הממשלה הבאה ביוני 1986, הוא נאלץ לבקש מטורבי לשמש בממשלה
כשר המשפטים, מנהל איתו בהתחלה, ואחר כך במשרה אחרת, והוא היה בעצם הכי מקורב לסאלק אל-מאדי בתקופה הזאת, שבה הוא הצליח להוכיח שבעזרת כסף אפשר גם במשטר דמוקרטי לנצח. אגב, יש לו פרק מעניין מאוד על אסלאם ודמוקרטיה באחד מספריו, זה בהמשך לדיון שהתנהל פה הבוקר. הוא שם לא מזכיר את השיטה הזאת, אני גמרתי. תודה. Thank you.